יש פה הורים לילדים? כן. כן, שאלה ככה כללית, שמך אחותי? אני? כן, כנראה. אורין. אורין, כמה ילדים יש לך? שניים. שניים, אורין, מה יותר קל לגדל לדעתך, בנים או בנות? בנים? תשמע, אני במשפחה של שלושה בנים, אצל הבת זוג שלי יש שלוש בנות. בנים חד משמעית הרבה יותר קל לגדל, מסיבה פשוטה, אצל בנות השכל מתפתח בגיל צעיר. נכון, אורין? מגיל ארבע הן כבר חכמות ומניפולטיביות ויודעות סובב את כל העולם על האצבע הקטנה שלהם כדי לקבל בדיוק את מה שהן רוצות, גאון. ואצל בנים השכל מתפתח בגיל טיפה יותר מאוחר, באזור גיל 40 בערך. אז הם מגיבים אחרת. ישבנו אני והבת זוג במרפסת, מעשנים סיגריה, והבנות יש להם ארסל אחד בבית. עכשיו, מי שעבד עם ילדים יודע, זה מתכון לריב. כשיש יותר ילדים מצעצועים, שווה ריב, זה משוואה פשוטה. ואני שומע אותה מבפנים רבות על הארסל, היא לקחה לי, שמה לקחה לי, זה התור שלי, תוך שנייה, הם עומדות שלושתן מולנו, ומתחיל משפט. כל אחת אומרת, למה מגיע לה לשבת בארסל, והאימא, כבוד השופטת, היא צריכה להחליט בסוף, למי מגיע ארסל? אצל בנים היה משפט? לא. אני אומר לכם, פשוט מאוד, או רצח או עסקת טיעון, זה הכל. ההיא באה עם בעיה, אמא היא לקחה לי את הארסל, הוא בא עם פתרון, אמא יש פה דם על הרצפה כי הוא לקח לי את הארסל. אנחנו טיפלנו בעניינים, רק תפלי בדם פה. לפעמים המוח שלהם אף כל כך יותר מהר משלי. הלכנו בתל אביב לא מזמן, אני הבת זוג והבת שלה הקטנה, היא בת 10, היא רצתה לקנות לחברה שלה ליום הולדת פצצת אמבטיה. עכשיו אני שמעתי את המושג הזה והסתקרנתי. לא ידעתי מה זה אומר. בנות, אתם יודעות מה זה פצצת אמבטיה? בנים יודעים מה זה פצצת אמבטיה? לא. לא. הייתי כמוך אחי ככה, עם עיניים פתוחות, אמרתי, מה זה? והלכתי אחרי, ונכנסנו לא לנשקיה, לחנות של סבונים. מאוד הפתיע אותי, המוכרת היא נתנה לה כדור טניס כזה קטן, בצבע לבן, שככה זה, אתה מכניס אותו לאמבטיה, וזה עושה בועות וריחות ופצ'ולי ושטויות של בנות. אמרתי, בוא נעזר תרמית? איזה אכזבה, איפה הפצצה, נכון? אם היה פצצה, אתה באתי לבני, אתה לא נותן אותה במתנה לחבר שלך, אתה מחביא לו את זה. נכון, מחביא באמבטיה, הוא נכנס להתרחץ, ופתאום בום, יד אחת פה, רגל שם, כל דבר במקום. We only wanna make a flower with a